שלום ילדים, אני רוצה להדגים שלושה שירים שצריכים כיפופים באיזשהו אלמנט אקראי בשיר, ואנחנו משתמשים בעצם בטכניקה של שהראיתי קודם, של המבוא לבלוז. אני הולך לעשות שיעור על איך מכופפים צלילים, ושוב, זה דורש להכיר את המפוחית, להכיר את עצמכם, ואפשר לשלב את זה בשירים כבר מלכתחילה, אבל אני מעדיף ללמד את הבלוז אחרי שלומדים את הבסיס, ויש לזה סיבה. אנשים מאבדים את הבסיס, ואז הטון שלהם נשמע לא כל כך טוב. אני פחות מתאמן, אז באופן כללי אני צריך לשפר את הטון שלי, אבל זה כבר עניין אישי. לקחתי את האורגן של הילדים, בואו נעשה שלושה שירים. שיר ראשון, לו יהי, אנחנו צריכים לכופף את לה, את סי ללה. באוקטבה הראשונה חסרים לנו צלילים. הפה הזה מכופף. הלה הזה מכופף. זה למכופף. עכשיו היה לנו צליל אחד מכופף, עכשיו בואו נראה איך אנחנו צריכים לכופף בעצם שני צלילים, אחד נמוך, אחד גבוה. פה היה לה. פה היה לה במול, כי זה האקורד של ה-E7. אוקיי, אז יש לנו שני צלילים בעצם. עלה נמוך ועלה במול. עכשיו שיר של פוליקר, שאני מאוד אוהב, פספסתי המופעה שלו, אז בתור מחווה, אחד מהשירים של פוליקר. מה היה פה בעצם? היה פה קורד פה, בשביל פה אנחנו צריכים את לה. ואז אנחנו נופסים פה מינור. עכשיו זה כבר לא מתאים לה. אנחנו יורדים עוד קצת, עוד חצי טון שאפשר לרדת פה. לא לה. יוצא ככה. שירים עם כיפופים,
זה קורה לפעמים, זה אקראי, אבל צריך לעשות את זה נכון, וכדאי להתאמן על המשפטים האלה. ונתראה בשיעורים הבאים, איך לקופף, איך לנגן, תהנו.